שעמל על שדותיו. יום אחד הוא נעקץ על ידי יתוש. טוב, הוא גירד את העקיצה והמשיך הלאה. אבל אז הגיעו עוד יתושים ועוד עקיצות. אז הוא החליט לעשות מעשה. הוא רכש מחבט יתושים, ובכל פעם שהיה מגיע יתוש הוא היה נכנס לקרב עמו. לפעמים הוא נעקץ ולפעמים הוא ניצח את היתוש. אבל היתושים לא חדלו, ולכן הוא פיתח רשת יתושים מיוחדת, הקיף את מיטתו, את חדרו, ולבסוף עטף את כל ביתו ברשת. ובכל זאת היתושים הצליחו למצוא פרצות ולעקוץ את בני ביתו. אבל החקלאי שלנו היה לו ראש חדשני והייטקיסטי. אז הוא פנה לתעשיות הטכנולוגיות, ולבקשתו הם פיתחו מערכת מיוחדת שמזהה כל יתוש במעופו ומשמידה אותו באמצעות טיל מיירט קטנטן. אבל היתושים רק המשיכו. החקלאי ישב במרפסת שלו ותהה, מה עושים נגד היתושים? יום אחד הגיע אליו אביו הזקן והחכם ואמר לו, בני, אולי תייבש את הביצה שלידינו. רבותיי, החקלאי שלנו היה טקטיקן משובח, אבל הוא נהדר אסטרטגיה כוללת. במשך למעלה מ-30 שנה, איראן שולחת לעברנו יתושים. פעם מבסיס קדומני בלבנון, פעם מבסיס קדומני בעזה, כעת היא מנסה להקים בסיס קדומני בסוריה. ובמשך אותם 30 שנה, מדינת ישראל מקפידה להילחם ביתושים, בשליחים, בחיזבאללה, בחמאס. מדינת ישראל שילמה מחיר כבד בדמות מאות רבות של לוחמי צה"ל שנפלו בקרבות אל מול שליחי איראן ואזרחים רבים שנהרגו מפגיעת אותם השליחים. במלחמה מול חיזבאללה בשנות ה-80 וה-90 נפלו מאות לוחמי צה"ל. במלחמת לבנון השנייה נפלו 121 חיילים ו44 אזרחים. ובכל אותה עת, השולח שישב בטהרן, אותה ביצה שמייצרת את היתושים, הוא חסין ממחיר. הוא שולח את האויבים אלינו, אך נח לו בטהרן נטול דאגות. מדינת ישראל מתקדמת בטקטיקות מול שליחי איראן. הצטיידנו באמל"ח חדיש, פיתחנו את מערכת כיפת ברזל המופלאה שהצילה הרבה מאוד חיים. הפעלנו חימוש מונחה מדויק, אפילו הקמנו את יחידת אגוז שפיתחה שיטות לחימה מיוחדות וידנו עוד נטויה. אבל בעוד שהטקטיקות שלנו השתפרו, נותרנו כלואים בתוך אסטרטגיה צרה ומיופית. האסטרטגיה בגדול אומרת, תילחם בשליח, תילחם במי שיורה עליך. אבל על מנת למנוע ככל האפשר מלחמה בצפון, אנחנו חייבים להרחיב את תפיסתנו ואת האסטרטגיה הלאומית שלנו. ראשית, אנחנו צריכים להבין את תוכנית הפעולה של איראן. איראן נוקטת מול מדינת ישראל באסטרטגיית חנק התמנון. כלומר, לפיתה אסטרטגית והתשה רציפה של ישראל באמצעות שליחי איראן, בכדי לפגוע בכלכלה שלנו, ביכולתנו לקיים כאן חיים נורמליים, וכל זאת על מנת לשבור את כוח העמידה של הציבור הישראלי. ביטא זאת היטב חסן נסראללה במונח קורא עכביש. אז איך בדיוק איראן עושה את זה? ראש התמנון שיושב בטהרן שולח זרועות לפריפריה האזורית של ישראל. זרוע אחת, כאמור, היא ארגון חיזבאללה בלבנון. זרוע נוספת היא ארגון חמאס בעזה. עכשיו איראן מנסה לבסס זרוע שלישית בסוריה באמצעות מיליציות איראניות. אנחנו לא נאפשר לה את זה. אבל הקשר בין ראש התמנון בטהרן לבין הזרועות השונות הוא לא קשר מוחלט. ככה למשל חמאס, שהוא ארגון סוני, הוא לא רואה את עצמו כאיזה פקוד מוחלט של טהרן. ההשפעה האיראנית על חמאס תלויה באישים שמנהיגים את חמאס. ביחסם לאיראן, בעומק הסיוע הכלכלי האיראני ובגורמים נוספים. ההשפעה האיראנית על חמאס גברה לאחרונה, כפי שנוכחנו בביקור סלאח ארורי מראשי החמאס בטהרן. ההשפעה של ראש התמנון האיראני על הזרוע הלבנונית חיזבאללה היא גדולה יותר.
אבל היא גם לא מוחלטת, כפי שאנחנו נראה מיד. רבותיי, שרשרת הפעולה האיראנית מורכבת מארבע ישויות: השולח, המפיץ, המארח והשליח. אני אסביר. למשל במקרה הלבנוני, השולח הוא איראן, המפיץ הוא כוח אל-קודס, הוא מפיץ את אותו טרור. המארחת היא מדינת לבנון, והשליח בקצה, מי שיורה על ישראל, פוגע בישראל, הוא ארגון חיזבאללה. בואו נראה בעזה. השולח כאן שוב איראן, והמפיץ שוב אל-קודס. המארח זה עזה, והשליח הוא חמאס. בסוריה, השולח והמפיץ הם כרגיל איראן ואל-קודס, המארחת מדינת סוריה, והשליח הפעם הם מיליציות איראניות. אל מול אסטרטגיית חנק התמנון, מדינת ישראל התמקדה מזה 30 שנה להילחם אך ורק בשליחים. לא נגענו כמעט במארחים ולא נגענו בכלל במפיץ אל-קודס או בשולח איראן. בשהותנו בדרום לבנון בשנות ה-90 נלחמנו מול חיזבאללה, בשליח. כמפקד פלוגה פיקדתי על שורה של מבצעים לחיסול אנשי חיזבאללה, ובאמת ראיתי שיפור מתמיד ביכולות שלנו. אבל עדיין הכל היה במסגרת המערכה נגד אחת מזרועות התמנון. משנות ה-90 ועד שנות 2000 התמחינו בצד משגרי רקטות, אבל חיזבאללה הלך והתחכם עם השנים. בתחילה חיזבאללה שיגר רקטות מתוך שטחים פתוחים, ואז היטבנו להשמיד את אותם רקטות. בשלב שני מיקם ארגון חיזבאללה את הרקטות בתוך אזורים מוסתרים ובתוך סבך, מה שקוראים שמורות טבע, ואז זה כבר הצריך הגעה פיזית של כוחות קרקע להשמדת הרקטות, כפי שקרה במרון הרס, ואלה פעולות רבויות חיכוך ונפגעים. בשלב שלישי חיזבאללה השכיל למקם את הרקטות בתוך מבני מגורים, והפך עשרות רבות של כפרים בדרום לבנון לבסיסי שיגור רקטות. בבתים שם, בבית שם, אתה יכול לראות חדר ילדים, מטבח, חדר הורים וחדר שיגור רקטות עם מעין תקרה נעה שכזאת. חיזבאללה עשה את זה מתוך הבנה שישראל תהיה מנועה מלפעול נגד אוכלוסייה. היום אני יכול לקבוע, אין דרך כירורגית להשמיד משגרי רקטות המוכמנים בתוך בתים בלי נזק היקפי. אין קסם כזה. אין טכנולוגיית פינצטה. את זה ראיתי במו עיניי בפתיחתה של מלחמת לבנון השנייה, כאשר שוב פיקדתי על כוח ציידי רקטות בגזרה המערבית בדרום לבנון, לא הרחק מדבל. המשימה שהוטלה עלינו, לעצור את ירי הרקטות, הייתה בלתי ישימה. אמנם אנחנו הצלחנו פה ושם לפגוע ברקטה, אבל את המסה הגדולה של הרקטות לא ניתן היה לעצור. לא בגלל שלא היינו בסדר או כוחות צה"ל הם לא טובים, אלא שבלי הגעה פיזית לכל משגר ומשגר, ממש תקירה, זה בלתי אפשרי. השליח חיזבאללה מוטמע עמוק בתוך המארח דרום לבנון. קשה מאוד עד בלתי אפשרי לפגוע במחט החיזבאללאי בתוך ערימת השחת הלבנוני. בתחילת מלחמת לבנון השנייה התקשרה מזכירת המדינה דאז קונדוליסה רייס לראש הממשלה אהוד אולמרט ואמרה לו, תשמע, תילחם מלחמת חורמה בחיזבאללה, אבל אל תיגע במדינת לבנון. במונחים שלנו היא בעצם אמרה לו, תילחם בשליח, אבל לא במדינה המארחת. אולמרט הסכים, מבלי לדעתי שהבין שבכך הוא מנע מאיתנו בעצם את הכרעת המערכה. לפני כ4 שנים כחבר קבינט קידמתי אסטרטגיה שקראתי לה לבנון שווה חיזבאללה, ועיקרה הטלת אחריות על המדינה המארחת. אסטרטגיה הזאת לא אושרה פורמלית עד היום, אבל נדמה לי שכיום היא התפיסה ששוררת בדרג המדיני הישראלי. עיקרה אחריות מדינתית, אחריות של המארחת לבנון על מעשי השליח ששוכן בה חיזבאללה. לא נסכים יותר להפרדה בין חיזבאללה לבין מדינת לבנון. מערכה נוספת בלבנון, אם תהיה, תוביל לפגיעה בעורף הישראלי, כמוה לא ראינו מאז מלחמת העצמאות. רבבות רקטות על מרכזי האוכלוסייה בצפון ובמרכז הארץ, תחנות כוח, שדות תעופה ותשתיות מרכזיות. לכן צריך לעשות הכל כדי למנוע אותה או לקצר אותה במידה שתפרוץ. לכן,
אם אכן ישוגרו עלינו מאות ואלפי רקטות מלבנון, הרי שנראה בכך הכרזת מלחמה של מדינת לבנון הריבונית, ונפעל נגדה ונגד מוסדותיה. בתים שמאחסנים משגרי רקטות מהווים מטרה צבאית לגיטימית ויושמדו. לא נגביל את עצמנו הפעם לפגיעה בחיזבאללה בלבד. בכך אנחנו בעצם יוצרים נקודת אחיזה. תראו, הקושי מול ארגוני גרילה הם נטמעים בתוך האוכלוסייה כמו מעין נוזל חמקמק. הניסיון לפגוע בהם הוא כמו לנסות לאחוז במים, אי אפשר. בתפיסת חיזבאללה שווה לבנון, אנחנו כביכול מקפיאים את הנוזל, הופכים אותו למוצק ויוצרים נקודת אחיזה נקודתית. ניתן לעשות את זה כשיש קשר עמוק בין האוכלוסייה המארחת לבין השליח. ואכן, הקשר בין אוכלוסיית לבנון, בעיקר בדרום, לחיזבאללה הוא קשר עמוק ביותר. חיזבאללה נשען על האוכלוסייה השיעית בדרום המדינה. חיזבאללה הוא גם כוח פוליטי מרכזי בלבנון ושותף משמעותי בממשלת לבנון. חיזבאללה הוא הכוח הצבאי המרכזי בלבנון אפילו יותר מצבא לבנון. לכן התפיסה היא לא רק נכונה אלא גם צודקת. תפיסת חיזבאללה שווה לבנון מציבה לפתע את נסראללה על קרני הדילמה. לנסראללה יש שתי נאמנויות. האחת, נאמנות אל מול איראן שמחמשת אותו ומאמנת אותו, והיא שהקימה את הארגון מלכתחילה. הנאמנות השנייה של נסראללה היא ללבנון ולתושביה בעיקר השיעים. עכשיו, נסראללה בנה את המותג שלו כמגן לבנון בעידן שבו צה"ל, אנחנו שהיינו בדרום לבנון. אימוץ חיזבאללה שווה לבנון הופכת באחת את נסראללה ממגן לבנון למחריב לבנון למען מטרות שהן בכלל איראניות. בפעם שעברה נסראללה אמר לאחר המלחמה שלו ידע שישראל תגיב כפי שהגיבה, לא היה פותח במלחמה. הפעם נסראללה לא יוכל לרחוץ בניקיון כפיו. אנחנו אומרים את זה כבר עכשיו וברור. ירי רקטות מלבנון על ישראל כמוהו כהכרזת מלחמה של מדינת לבנון הריבונית על מדינת ישראל. לא סביר שהציבור הלבנוני שחי חיים טובים יחסית יקבל בהבנה את החרבת לבנון למען מטרות זרות שמרוחקות מעל 1,000 קילומטר מבתיהם. כמו שאזרחי איראן אינם מבינים מה יש להם לחפש בסוריה, כך אזרחי לבנון לא יבינו מה יש להם להילחם את מלחמותיה של איראן. אסטרטגיית חיזבאללה שווה לבנון הופכת את הקערה על ראשו של נסראללה. ההשקעה העצומה של איראן ונסראללה בהצבת אלפי משגרים ורבבות רקטות בכפרי דרום לבנון הופכת את אותם כפרים למלכודת מוות ענקית. האסטרטגיה הזאת הופכת את הנכס שנסראללה בנה לנטל כבד. אסטרטגיה זו ראויה לאימוץ גם ביחס לחמאס בעזה ולגבי מיליציות איראניות בסוריה. הווה אומר, הנשיא אסד יישא באחריות לפעילות שמתרחשת בתחום מדינתו. באימוץ אסטרטגיה זו נתקדם צעד משמעותי קדימה. לאחר עשרות שנים שבה נלחמנו רק מול השליח, פתאום יצרנו משוואת הרתעה מול המדינה המארחת. אבל אין בכך די. משוואת ההרתעה צריכה להיות לא רק אל מול המארח, אלא גם מול המפיץ, כוחות אל-קודס, ואם צריך גם כנגד השולח בכבודו ובעצמו. אנחנו נקרא לזה דוקטרינת ראש התמנון. דוקטרינה זו תצמצם את הסבירות למלחמה, ותקצר את משך המערכה אם תחפה עלינו, ותחסוך בחיי אדם. תראו את האבסורד, בעוד האייתולות בטהרן שולחים את סולימני להקים מיליציה אחר מיליציה מסביבנו, בעוד הם מזינים את השליחים שלהם במיליארדי דולרים, מאמנים אותם ומקיזים את דם בנינו ואזרחינו, הם יושבים לבטח בבתיהם. הפרסים שהמציאו את משחק השחמט משחקים באופן קבוע סביב המלך שלנו, מרכזי האוכלוסייה שלנו. הם מאיימים על המלך הזה, בעוד שהמלך שלהם רחוק ומוגן. במצב כזה, אין להם בעצם מוטיבציה לחדול, ויש להם סבלנות. תזכרו, אסטרטגיית חנק התמנון שלהם היא ארוכת טווח. לפעמים התמנון מהדק את האחיזה, ולפעמים כאשר הנסיבות אינן מאפשרות,
הוא מרפא זמנית, אבל כל עוד ראש התמנון חסין מכל פגיעה, הוא רק ימשיך. בטווח הארוך, במצב אסימטרי זה, ידו של התמנון תהיה תמיד על העליונה. אבל יש לדעת שלתמנון האיראני יש נקודות תורפה משלו. כך למשל, לאיראנים יש רגישות עצומה לחיי התושבים של עצמם. הם סובלים מפוסט-טראומה של מלחמת איראן-עיראק בשנות ה-80, בה איבדו מאות אלפי מאזרחיהם וחייליהם. בתקופת אותה מלחמה, אנשים לא זוכרים, התקיימו בתוך איראן מחאות נרחבות נגד המלחמה, כן, בתוך איראן, והשתמטויות המוניות מגיוס, ומאז הם נהיו חסכנים בחיי חייליהם ואזרחיהם. בעוד רוחני שולח כוחות אחרים להילחם בסוריה, כמובן חמינאי, הוא מיהר להוציא את הכוחות שלו החוצה ברגע שהתחילו להגיע ארונות קבורה איראנים. אולי אני אבטא את זה ככה, רוחני ילחם נגד ישראל עד טיפת דמם האחרונה של הלבנונים והעזתים. ולא רק מול ישראל, בתימן הוא מפעיל את החות'ים ובסוריה את חיזבאללה. האיראנים הפכו את הפעלת השליחים למען המלחמות שלהם לדרגת אומנות. אל מול אסטרטגיית חנק התמנון של איראן, האסטרטגיה הכוללת שלנו צריכה לסמן בראש ובראשונה את כוחות אל-קודס ואת איראן כיעד ולפעול באופן עקבי ומתוחכם בכל מימדי הפעולה נגדם. ואני לא מדבר בהכרח על פעולה קינטית. את המערכה יש לכוון בראש ובראשונה ולנהל אותה דיפלומטית, מודיעינית, סיכולית, טכנולוגית, כלכלית, ואם יהיה צורך, גם בכלים נוספים. חלק ליבתי מהמערכה היא מניעת התגרענותה של איראן בכל מחיר. לכן אני מגבה את מדיניות ראש הממשלה לתיקון הסכם הגרעין או לביטולו. המשך ההסכם כפי שהוא, זה כמו נהיגה באוטו פיילוט לעבר צוק. חייבים, לפני שמגיעים לאותו צוק, להסיט את ההגה או ללחוץ על הברקס. אין פנינו למלחמה. אנחנו חפצים בשקט, ברוגע, בנורמליות. אבל דווקא על מנת להשיג שקט ארוך טווח זה, אנחנו צריכים לאמץ תפיסה רחבה יותר. במקביל לכך, היחס שלנו לשכנינו בלבנון ובעזה נועד לנתק אותם מאיראן, מאותה מערכה. אנחנו אומרים לשכנינו, אין לנו שום תביעה טריטוריאלית מכם, אין לנו עניין להילחם בכם. אבל אם תבחרו לשעבד את עצמכם לאינטרסים הזרים של טהרן ולהפוך לזרוע של התמנון האיראני נגדנו, הרי שאתם תיפגעו באופן אנוש. והמסר שלנו לאיראן, נגמר העידן בו אתם נהנים מרוגע ומשקט, בעוד אתם רותמים את המשאבים הלאומיים שלכם לפגיעה רציפה בישראל. רקטה שנורית עלינו מבינג'בל, כמוה כרקטה איראנית. לא נחלה את כוחנו ואת דמנו במאבק בעית האשה, במרון הרס או בסג'איה, בעוד אתם מסבים לאחור בהנאה. גם לא נעצום את עינינו אל מול התעצמות בטילים מדויקים על אדמת לבנון. בשנים 2006 עד 2012 ביצע חיזבאללה קפיצת מדרגה כמותית בהצטיידות, בכ-130,000 רקטות. לא נאפשר לחיזבאללה לבצע קפיצת מדרגה שנייה, הפעם איכותית, בהצטיידות במסת טילים מדויקים. רבותיי, אסטרטגיה כוללת זו, שמחייבת גם את השולח איראן, גם את כוחות אל-קודס וגם את המדינות המארחות לשאת באחריות ובמחיר, היא בעלת הסיכויים הטובים ביותר למנוע מלחמה מלכתחילה ולקצרה דרמטית אם בכל זאת תפרוץ. אין סיבה שנלחם ונקיס דם משך 51 יום בעזה, משך 34 ימים בלבנון. דוקטרינת ראש התמנון תביא לידי ביטוי גם את היתרונות האזוריים שנוצרו ב5 השנים האחרונות. גם ארצות הברית וגם מדינות ערב הפרגמטיות מבינות היום שראש התמנון הוא איראן, שמרכז הכובד של ייצוא הטרור העולמי הוא איראן. על בסיס הבנה זו אנחנו יכולים וחייבים לייצר קואליציות אזוריות. אסטרטגיה זו דורשת מישראל שינוי תפיסתי עמוק, שצריך לבוא לידי ביטוי בבניין הכוח, צריך לבנות כוח בהתאם לאסטרטגיה הזאת, ביצירת בריתות אזוריות, וכמובן במדיניות הפעלת הכוח. עכשיו,
יש שיטענו, יגידו לי, היי, אתה הולך ופותח חזית חדשה ומיותרת. אבל זה לא נכון, כי האמת היא שהחזית הזאת כבר קיימת עשרות שנים, רק היא חד צדדית. איראן מכה בנו באופן רציף, ואילו היא חסינה מפנינו באופן מוחלט. לכן אנחנו לא פותחים חזית חדשה, אנחנו רק יוצרים סימטריה. כוח ההרס של איראן כנגד ישראל ממילא מתמצא בעיקר בחיזבאללה. מאז מלחמת לבנון השנייה, כאמור, יש להם 130,000 רקטות, הם הציבו שם בדרום לבנון, וזה כוח ההרס המרכזי. נכון, בנוסף יש להם כמות לא גדולה של טילים באיראן שיכולים להגיע לישראל, אבל זה טיפה בים אל מול 130,000 הרקטות של חיזבאללה, וגם יש לנו כלים מסוימים לדילולם. גרעין אין להם עדיין, ואת זה בדיוק אנחנו צריכים למנוע. להערכתי, אימוץ דוקטרינת התמנון, שעיקרה שגרת פעולה עקבית נגד כוחות אל-קודס ואיראן, תוך כדי החלשת השליטה האיראנית על לבנון, עזה וסוריה, יש בו את הסיכויים הגבוהים ביותר למנוע מלחמה ולקצרו אם יפרוץ. וכמו אותו החקלאי הטוב, הגיע הזמן לא רק להילחם ביתושים, אלא גם לייבש את הביצה. תודה רבה.